היינו בראש העין, אתה יודע, יצא לי שם דרשה, לפעמים יוצא דרשות אש. לא תכננו, אבל יצא שם אש. אחרי הדרשה, הרב שם אומר לי, שלום, נעים מאוד. אני הייתי הרב בסינגפור 4 שנים. 4 שנים הרב בסינגפור. עכשיו הוא הסביר לי, הוא הזכיר לי, הזכיר לי מעשה שהיה לפני כמה ימים בסינגפור. אתם יודעים, סינגפור זה מדינה, אין שם פשע, כמעט בכלל. שם אם אתה יורק מסטיק על הרצפה, גומרים עליך. מרביצים לך עם שוט. אי אפשר לצייר על הקירות, גרפיטי, כל, אין. אסור לך לנשק את החברה שלך ברחוב. אתה יכול לקבל על זה עונש. יש שם חוקים מאוד נוקשים, אבל הדבר הכי מדהים שם, איך שאתה נוחת בסינגפור, אתה מקבל פתקה מההגירה שם, פלטונות ההגירה. Welcome to Singapore. המדינה שבעבור מכירת סמים תקבל בעונש מוות. ככה אומרים לך ברוך הבא לסינגפור. תעיז לגעת פה בסמים, נתלה אותך. ואתם חושבים שהם צוחקים? עכשיו העולם כולו רועש וגועש. בן אדם אחד עם IQ הכי נמוך שיש, על הסף של להיות אוטיסט. ממש מישהו עם בעיות במוח. נתפס עם 45 גרם הרואין. נתנו לו עונש מוות בתלייה. עונש מוות בתלייה. רשמתי לי את הפרקים, כי זה מעשה שמלמד אותנו הרבה על... זה, כמובן, כל דבר שאני מספר, יש לו השלכות מהתורה. זה לא סתם אני מביא לכם חדשות. אני תכף אסביר לכם איך זה מתקשר אלינו, כל המעשה הזה. אבל בכל אופן, אז כל העולם עכשיו רועש וגועש, איך הם מעיזים להוציא להורג בן אדם שהוא לא 100% אחראי למעשיו. אתם שומעים? אז הפעילו עליהם לחץ בכל העולם. אל תעשו כזה דבר. אל תוציאו אותו להורג. כבר הוציאו אותו להורג. בתלייה. הבן אדם הזה הוא מלזי. IQ של 69. כמו של נעל. שומעים? בנעל יש 72. מסכן, הוא משהו מוגבל אצלו. 43 גרם הרואין הוא הבריח לתוך סינגפור, לחץ מכל העולם, אי אפשר להזיז אותה מילימטר, לא פה כמו פה, כל הפוליטיקאים זה כמו דגל ברוח, היום יש דגלים הרבה, איפה שהרוח נושבת, שם הולך הפוליטיקאי, פתאום הוא ימני ואני אשים סוף לטרור, אחרי שבוע הוא נהפך למחבל בעצמו. תומך במחבלים, ליצנים, בוגדים, שקרנים, אנשי לצון. הנביא ישעיה קורא להם אנשי לצון המושלים בירושלים. דיבר על הדור הזה. אם בנט היה יודע שהנביא ישעיה דיבר עליו, על השותפה שלו הנילוזה הזאת, ועל המאפיונר הגנב שהשתלט פה על הקופה, זה לא נתפס בשכל מה עשו פה במדינה הזאת. פשע כזה, שמעתי שאתמול היה יום הזיכרון, אז קם עליו איזה אחד, חמום מוח, התחיל לצרוח עליו, לבזות אותו, קרא לו, היה בוגד, מה אתה בא לפה, נוחל? גם לשנייה קראו נוחלת, למה באת לפה? ככה צריכים להתנהג אליהם. זה הדין. בכל מקום לבזות אותם. בכל מקום למחות בהם. בוגדים. אני אגיד לכם, אתם בטח אומרים, מה, הגזמת, אל תהיה קיצוני וזה. הסברתי באחד הדרשות היום שהמלך חזקיהו, שהיה המלך הכי צדיק בהיסטוריה של עם ישראל, בזמנו כולם היו תלמידי חכמים. הוא אמר, לא אמר מי שיהיה חילוני אני אשחט אותו. לא, כי חילונים לא היו. מי שלא ילמד
תורה ויהיה בבית המדרש, תקע חרב בבית המדרש. אמר, רבותיי, מי שיעדר מהישיבה יום אחד, אני קוראת לו את הראש. אל תתעסקו איתי. בטח מותר, המלך הוא מעל החוק. בתורה אין חיוב מוות בבית דין למי שלא בא ללמוד תורה. הוא טיפש הכי גדול שיש, אבל להוציא אותו להורג הזה שהוא לא מסכים ללמוד תורה, אין כזה דין. גם אין דין להוציא גנב להורג. גם אין דין להוציא מי שמדבר לשון הרע להורג. מי שמחלל שבת, או מי שעובד עבודה זרה, או מי שהוא הומוסקסואל, מוציאים אותו להורג. מי שרוצח, מוציאים אותו להורג. אבל יש עבירות חמורות מאוד, ואין עליהן הוצאה להורג. כגון אכילת חמץ בפסח, אמנם זה קרת, אבל אין הוצאה להורג. וגם כאן, מי שלא לומד תורה, הרי כתוב לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. זה שקול כמו כל העבירות שבתורה. ואף על פי כן, לא מוציאים אדם להורג על זה שהוא לא בא ללמוד. אבל המלך הוא מעל החוק. הוא יכול להגיד, אני גוזר עכשיו גזרה, גנבים מרגע זה והלאה, מי שיגנוב, אני קוראת לו את הידיים. מי שיגנוב, אני קוראת לו את הראש. אין לערער עליו. הוא אומר, מי שעכשיו לא ילמד תורה, ידקר בחרב. פעם שאלו הרב גלינסקי הצדיק, הוא היה מגדולי הדרשנים בדור הקודם, שאלו, הוא שואל הרב גלינסקי בספרו, מה שייך לנעוץ את החרב בבית המדרש? הרי בית המדרש כולם שם אברכים, כולם שם תלמידי ישיבה. תלך לתל אביב, תתקע שם את החרב בדיזינגוף. חבורה של שוטים טיפשים, עמי ארצות. מי שמכם לא מגיע מחר בבוקר לישיבה, יהיה לו עסק איתי, אני קוראת לו את הראש. מה? שמעתם? זהו זה. Don't try me. ממחר, 8 בבוקר, תפילת שחרית, 9:30 אחרי ארוחת בוקר, אתה מתיישב על הגמרא, הלכה, מי שלא יבוא, דמו בראשו. שם, לך לחוף הים, לך לתל אביב, תצעק בחוף. רשעים, תתעוררו, מי שלא מגיע מחר לישיבה, שוחטים אותו. אבל מה אתה בא עכשיו לתוך הישיבה, צועק, מי שלא ילמד תורה, ידקר בחרב. נכון או לא? הוא לא בא למקום הנכון, פה כבר לומדים תורה. נו, אז מה אתם אומרים? אה? נגד היצר הרע אולי ככה. יש כאלה להציר בישיבה. אז הוא אומר ככה, תראו, לבוא לאנשים שבכלל לא מבינים מה זה תורה, להגיד להם מי שלא ילמד תורה ידקר בחרב, זה ליצנות. מה, אתה מדבר איתו על תורה, זה בכלל הראש שלו בכדורסל, בסמים, בשטויות, בחוף הים, בששבש, בבירות, במסיבות יום העצבנות, זה מה שמעניין אותו. מה עכשיו תגיד לו מי שלא ילמד תורה ידקר בחרב, הוא לא יבין מאיפה נפלת עליו. מי שמעריך תורה, שטעם את המתיקות של התורה ולא בא ללמוד תורה, הוא הפושע הגדול. שלא טעם מהתורה, בחיים שלו לא יודע מה הוא מפסיד. הוא לא מפסיד. עד שאתה לא טועם, אתה לא יודע מה אתה מפסיד. לפעמים יש אוכל שלא נראה טוב, אבל אחרי שטעמת אותו, וואו, גן עדן, רק מזה אני רוצה. אתה רואה, אם לא היית טועם, בחיים לא היית אוכל. אז זה הנקודה, שמי שטעם מהתורה ומעיז ללכת ולהתעסק בשטויות, עליו אני מקפיד יותר. עליכם, תדעו לכם, אתם מתחייבים בנפשכם. בקיצור, התחלתי לספר, אז שם בסינגפור אין חוכמות. אף אחד שם לא מעיז למכור סמים. אף אחד שם לא מעיז להשתקר ברחוב. אף אחד שם לא מעיז להתנהג כמו הבהמות שמסתובבות פה ברחובות. אין כזה דבר. גויים, מדינה של גויים. מדינה של אין להם תורה, אין להם ספרי מוסר. אין, הסדר שם הוא מופתי, אין רצח אחד בשנה שם. שתבינו, פה גם כאן, פה גם פעם היה ככה. פה היה ככה פעם. כשאני הייתי ילד, לא היה רצח אחד בשנה במדינה. בלי הגזמות. כשאני הייתי ילד במדינה פה, הייתה חיילת בבת ים שנרצחה, קראו לה רחל הלר, מלא השלום. יצא משמיים כמובן, יד הגורל,
היא הייתה הבייביסיטר שלי, שהייתי תינוק. היינו שכנים שלהם. היה תקופה שאבא שלי, עליו השלום, מכר את הבית, היה לנו דירה קטנה ליד הים, בסוקולוב, בבת ים, ובין לבין, בין לעבור לדירה הקטנה, לעבור לדירה שהוא קנה קצת יותר גדולה, היה איזה, כמדומני, איזה חודשיים, שלושה, שגרנו אצל דודים שלנו, ברחוב הרצל בבת ים. והיא הייתה שכנה שם, היא הייתה בכניסה, אנחנו היינו כניסה א', והם היו ב', או הפוך. ואז בגלל שהייתי, היו צריכים בייביסיטר, אז היא הייתה חיילת, היא הייתה בייביסיטר שלי, ויום אחד היא נרצחה, וכל הארץ הייתה בשוק, לא הפסיקו לדבר על זה חודשים. רצח רחל הלר, כולם היו באלם, איך זה ייתכן שקרה כזה דבר פה? רצחו פה בחורה. שנים דיברו על זה, שנים, אנשים לא רגילים להיום כל 10 דקות יש לך פה רצח, על חנייה רוצחים פה אנשים, על שטויות, על כסף, על דברים שלא לא, לא, לא עזועים, כל שנייה עיריות ברחובות. תכף נבין איך נפלנו לבור הזה, ותפסו איזה מסכן אחד בשם עמוס ברנס, הדביקו לו את התיק. בתורה כתוב שאסור להרשיע אדם, אלא אם כן יש שני עדים כשרים שמעידים עליו וחקרו את העדים, ולא הייתה שום סתירה בין העדים בתשובות שלהם, סתירה אחת בין התשובות שהעדים נתנו, אז אי אפשר להרשיע אותו. קל וחומר לא להוציא להורג או להכניס אותו למאסר עולם, כן? באמריקה החוק הוא מטופש, כתוב guilty beyond any reasonable doubt, תרגום, השם מעל לספק סביר. זאת אומרת, לא מסתבר שהבן אדם הזה חף מפשע. יש סיכוי, אנחנו לא אומרים שלא, אבל מעל 90% שהוא האשם. על זה מוצאים להורג. יש 5% סיכוי שהוא לא, הוא לא הרוצח. יש עוד קצת סתירות בראיות. הם מחליטים כיסא חשמלי או זריקת רעל. דברים נוראים, מוצאים אנשים להורג בטקסס, חופשי, כמה מדינות וזה. אז עכשיו, התורה אומרת, לא beyond reasonable doubt, לא מעבר לספק סביר, מעבר לכל צל של ספק. יש לך 1/1,000 של סיכוי שהוא לא אשם, אתה לא יכול להציע אותו להורג ולא לתת לו עונש. אי אפשר כזה דבר. אז מה יהיה? נשחרר אותו חזרה? תשאיר אותו לקדוש ברוך הוא. הוא יקבל את שלו, אף אחד לא בורח מהקדוש ברוך הוא. ראיתם את חברת אליט שטראוס? לפני כמה חודשים הוציאו פרסומת של שני סוטים, יעני משפחה חדשה, בחטיף שלהם דוריטוס. מיד הרבנים התקפצו, שמו אותם בחרם, לא קונים יותר דוריטוס. אתם זוכרים את זה או לא? אז אני הייתי אחד הרבנים שפנו אליו לעשות סרטון נגדם. ועשיתי נגדם סרטון תקיף, גם הרב זמיר דיבר ועוד כמה. והרבה מהחרדים הפסיקו לקנות דוריטוס. זה לא כל כך דגדג אותם, כי יש מספיק חילונים שקונים דוריטוס. אבל הם פרסמו כזאת התנצלות מזויפת. אנחנו לא התכוונו לפגוע באף אחד, אנחנו מכבדים את האמונה של כל אחד, אבל תוציאו את התואבה הזאת. מה אתה שמים לנו שלטים של שני גברים עם תינוק? בתל אביב, מה, הילד שלי צריך לראות את הטיעוף שלכם, את הסטייה שלכם? אתם לא תגידו לנו מה לעשות. איך אומרים? העבירו. לאט לאט גם אנשים שוכחים מהחרם. מתחילים עוד פעם לקנות. הקדוש ברוך הוא אמר, מה אתם חושבים? שאתם תכמנתם את המערכת? מה זה פה ממשלת ישראל? הערבים עושים מהם צחוק? מתגלגלים מצחוק בכפרים של הערבים, איך נפלו להם כאלה מטומטמים לידיים. לא יודעים איפה זה בא להם. הם לא יודעים, הערבים בחלום עכשיו. הם לא מבינים איך היהודים נהיו עם של כאלה מטומטמים. בחיים שלהם לא ראו יהודים כאלה מטומטמים, ושעוד יגיעו לשלטון. הם לא מבינים. הערבים באלם. איך זה ייתכן כזה דבר? לחרדים שבזכותם הם חיים, הם לא מוכנים לתת מיליארד שקל בשנה לכל החרדים במדינה. ולנו נתנו בשנייה, בחמש דקות, 53 מיליארד? איך זה ייתכן כזה דבר? לא קולטים, מאיפה בא לנו הפריירים האלה?
כמובן, כל זה גזרות משמיים, כן? הכל זה גזרות משמיים, זה לא סתם. איך אנחנו אומרים בסליחות של שני וחמישי, עבדים משלו בנו, פורקן מידם, בשרם בשר חמורים. תנסה להרים לבנה אחת של אבן ירושלמית. אתם מכירים את האבנים הירושלמית? היא לא כל כך עבה, היא בעובי של סידור. סידור לא כזה קטן, העבה. זה העובי שלה, האורך שלה בערך זה ככה. נגיד, אני יודע מה, 25 סנטימטר על, נגיד, 60, אריח, כן. ניסיתי להרים אחד כזה, אגב נשבר לי, אחד. פתאום בא ישמעאלי, שם אחד, שתיים, שלוש, ארבע, הרים אותם כאילו מרים נוצה. וגם יעני גיחה, איך אני המפונק עם החליפה והעניבה, התאמצתי יעני להרים אחד, והוא בא, יאללה, זוז, זוז, שם ארבע והרים. כל אחד והתפקיד שלו בעולם. השם נותן כוח ואנרגיה וכישרון לפי התפקיד שלך בעולם. עם ישראל, כוחו בפיו. הכל, כל יעקב. ואלה, הידיים ידי עשיו, ישמעאל, אלה זה כוחם בידם. בקיצור, אלה החברה התחילו לפרסם לנו את הסוטים בכל רחבי הארץ. אין כבר בושה. עושים משפחה חדשה, מהנדסים לציבור את התודעה. הקדוש ברוך הוא נתן להם את מכת חייהם. 30 שנה של רווחים נמחקו להם בדקה. 30 שנה של רווחים, 500 מיליון שקל למופסדים כבר. כל השוקולדים בעולם, הכל הלך לזבל. אתם יודעים איזה יקר זה? כל חבילת שוקולד זה 10 שקלים, זה 15 שקל, 30 שקל, גלידות, כל מיני נסטלה, מנטלה, כל מיני שמות יש להם. הכל, מיליוני סקיות, הכל הזבל. שלשולים, אנשים יכולים למות מזה. סלמונלה, זה בא מהצועה של הציפורים. שם שלח להם ציפורים למפעל, שלחו להם שי לחג, הורידו להם שמה לפני פסח מתנה לחג, כן? וזה התפזר, ועכשיו אתה לא יכול לדעת, אז אתה צריך להשמיד את הכל מהספק. זה דבר הכי מעצבן שיש. אולי אחוז מהשוקולד נגוע בזה, גם זה לא. אבל צריכים להשמיד את הכל. למה הדבר דומה? אדם שיש לו 1,000 פרות, 1,000, כולם דומות, חומות, ככה מורבבות עם לבן. ועכשיו אומר, הפרה הזאת הקדש לבית המקדש. ופתאום אשתו קרא לו, משה! הוא נלחץ, אני מכירים את אלה שהאישה צועקת, הם בלחץ? וואו, מי יודע מה עכשיו. כן, איכשהו הסתובב אליה, מה? להכין לך ארוחת צהריים? לא, לא, עוד מעט. הסתובב, עכשיו הפרה הזאת שהוא אמר הקדש, התערבבה בין 1,000 פרות. מה עכשיו עושים? כל 1,000 פרות הלכו, הקדש. הפסיד מיליארד דולר. כל הביזנס שלו הלך, יש לו מחלבה, 1,000 פרות, כל פרה 5,000 דולר, תעשה את החשבון. כמה כספים עם החלב, עם כל מה שהוא היה צריך להרוויח. פשט רגל. הכל צריך לתת לבית המקדש. מה נעשה עכשיו? אולי זאת הקדש, אולי זאת הקדש, אולי זאת הקדש. אז להבדיל 1,000 אלפי הבדלות, אותו דבר עם הסלמונלה הזה. אולי זה נגוע, אולי זה נגוע, אולי זה נגוע. אי אפשר לקחת סיכונים. מיד גמרו עליהם. ועדיין הם לא באו ואמרו, אנחנו חטאנו, אבינו, פשענו, בורא עולם יעניש אותנו, החרדים מחו בנו, הרבנים דיברו נגדנו, עשו נגדנו וידאו, שמו אותנו בחרם, אבל אנחנו כשעורף, ארורים, על פתחה של גיהנום, לא שבנו בתשובה, אנחנו מכים היום על חטא, מבקשים מחילה, לא נפיץ פרסומות של תועבה שפוגעים ברגשות הציבור הדתי והחרדי. אם הם היו אומרים ככה, הקדוש ברוך הוא היה מחזיר להם את ה-500 מיליון האלה בריבית דריבית. היה מביא להם פתאום איזה קניין מאמריקה, אף אחד לא הפסיד לעולם מלעשות תשובה. מודה ורוזב, ירוחם. רחמו עליך, יבטלו ממך את העונש.
אבל אלה מתואבים, מלאים בגאווה ובוז ושנאה לדת ולבורא עולם, כפויי טובה, כוחי ורוצם ידי, אין להם גרם של יראת שמיים, בורים ועמי ארצות, בחיים שלהם לא פתחו סידור, לא יודעים מה זה גמרא, לא יודעים מה זה שולחן ערוך, לא יודעים כלום. סתם לא מתאבים את הדת בלי לדעת מה זה. לא נכנעו, לא מודים שקיבלו עונש. מתחילים לתת תירוצים, יונים, אנחנו מצטערים. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא חוזרים בתשובה. מה עשה? שרף להם לגמרי את המפעל. שמעתם? שלשום? סלמונלה זה היה רק ההתחלה. נשרף כל המפעל. מפעל זה המון, עשרות מיליונים לבנות מפעל. המפעל הזה נשרף כולו. לא ראיתם את הקבאיות? נשרף להם כל המפעל, אבל זה עוד לא ההתחלה מה השם יעשה להם. כל זה זה אפילו לא העונש, שיהיה לכם ברור. העונש האמיתי מחכה להם לעולם האמת. אתה שם שני גברים וקורא לזה משפחה, אתה מורד בי? יש עניין אם אתה מחליט להיות סוטה בחדרי חדרים, יש לך תאוות, אתה חולה נפש, אתה עושה את העבירות שלך בסתר, לפחות אתה מתבייש. כתוב, עשה עבירה ומתבייש בה, מוכנים לו עוונותיו, מוכנים לבוא לקראתך, מבינים שאתה מכור, נרקומן, כמו נרקומן שלוקח סמים ומרביץ להורים שלו בשביל כסף. הוא באמת רוצה להרביץ להורים שלו? לא, אבל מה כתוב? מכה אביו ואמו מות יומת. אבל מבינים כולם שיש הבדל בין אחד שמרביץ לאבא שלו סתם, לבין אחד שהוא נרקומן והוא צריך תזריקות, אם לא הוא מתחיל לצרוח ולהשתולל, ואז הוא נתן להורים שלו איזה מכה כי הוא צריך כסף לסמים. כולם מבינים שזה לא אותו דבר, כן? זה מסכן, זה חולה. השני, בחר להרביץ, זה שבוי של הסם. מה הראיה? עובדה שהפסיד את כל מה שיש לו, אישה, ילדים, עסקים, הכל הלך. ראיתי עשרות כאלה מסכנים, שברגע שנפלו לאימורים או לסמים, הכל נמחק, הכל הלך, ישנים ברחובות, חלק מהם נפלו להם השיניים. נורא והיום מה שהם עוברים. בלס וגאס, אתם יודעים, יש עשרות ישראלים שהיו מולטי מיליונרים, ישנים על ספסלים בפארק. הכל נמחק באימורים. טיפש מטופש. יש לך 6 מיליון דולר, יש לך 20 מיליון דולר. מה עכשיו אתה הולך לאמר? אוהב כסף? לא יסבע כסף. אין לו גבולות. בן אדם בן 90, עוד הוא חושב, אני אקנה את ההר הזה, נוריד את העצים, נבנה 3 מלונות. אבא, אתה בן 90, תנוח, לך תשב, צחק קצת גולף, תשב על הבריכה, תירגע. מה עכשיו אתה בגיל 90 רוצה עוד לעשות כסף? אין, זה מחלת נפש. אוהב כסף, לא יסבע כסף. כל שנייה. אני פעם נתתי משל, לא יודע אם אתם זוכרים את זה, לפני הרבה שנים. לא יודע אם צאתי איזה משל, שאדם אחד שלא עלינו קיבל את המחלה. מה זה מחלה? מחלה ממארת, אין לה תרופה. הקימו עוזר, אומרים ש-15% מצליחים לצאת מזה בזכות הכימותרפיה. הכימותרפיה הורג את כל התאים בגוף. כדרך אגב, הוא הורג גם את הסרטן, אבל הוא גם עושה נזקים אחרים. אבל זה הרע במיעוטו, לא מצאו עוד בינתיים משהו יותר טוב. אז כתוב ששאלו את הרב אלישיב, גדול הדור, אתם יודעים, הרב אלישיב, היו פה הרבה גדולי דור, מאות, בדור שלנו אני מדבר, הרב שר, הרב עובדיה, הרב בן ציון, הרב ווזנר, הרב קרליץ, הרב שטיינמן, מלא מלא, היו ברוך השם בלי סוף. אבל הגדול מכולם בהתמדה, מי היה? הרב אלישיב. איך אני יודע? מי הייתה נשואה למתמיד של הדור? הרב חיים קניאסקי שנפטר. גאון העולם, אשתו מבד של הרב אלישיב. אז היא ראתה את שני המתמידים הכי גדולים בעולם. בעלה ואבא שלה. שאלו אותה, מי המתמיד הכי גדול שראית? אמרה, אבא שלי ללא ספק. היא נשואה לרב חיים קניאסקי, שלא פסיק פומה מגירסה, כל הזמן למד. ואין ספר שהוא לא בקיא בו. דברים שאף אחד לא מכיר ולא חלם, הוא יודע, היה יודע, מדרשים עזועים, הכל הוא יודע, כל דף, מקורות, כמה פעמים זה מופיע בשס. גאון הגאונים.
אז היא אמרה, אבל כמו אבא שלי מתמיד, לא ראיתי מעולם. אבא שלי מעולם לא ישן עד אחר 2 בלילה. זאת אומרת, הוא הלך לישון מאוד מאוחר, ישן שעתיים, ב2 בלילה קם והתחיל ללמוד תורה עד למחרת 11 בלילה. ואז הלך לישון שעתיים, והלך ככה כל החיים שלו 60 שנה. אז וחי 101, 102 שנה. פעם אחת, שנתיים לפני פטירתו, הרב אלישיב היה לו איזה בעיה בראש. הוא היה צריך ניתוח. ניתוח מסכנת חיים. אמרו פה בארץ, אין רופא פה בישראל שיכול לנתח את הניתוח הזה. זה ניתוח מסובך. ולהטיס אדם בן 100 לחול, זה גם לא משימה קלה. ואיך הוא יחזור אחרי הניתוח, בגילו... אז אמרו, צריכים להביא צוות מארצות הברית. מי הם? מנתח מקולומביה הספיטול. יש בית חולים בניו יורק, קולומביה, שייך לאוניברסיטה שם. מנתח על הניתוח חייב $1,000,000. זה היה השכר שלו על הניתוח של כמה שעות. ככה הם מרוויחים. קרדיולוג או אלה באמריקה מרוויחים $1,000,000 בשנה. כל הרופאים הישראלים הכי טובים, כולם באמריקה. פה כמעט אף רופא טוב לא נשאר. למה לא להישאר פה? בשביל $50,000 בשנה שיתנו לו. הוא מגיע לאמריקה, הוא עושה $4-5 מיליון, מה הוא צריך להיות פה? ועוד חצי מזה לשלם לאחים המוסלמים. מה יש לו לעשות פה? ועוד פה שהוא רופך, 80% מהמטופלים שלו הם שונאי ישראל. או שמאלנים ארורים, או בוגדים, או ערבים. שונאי ישראל. אתה רופא פה בבאר שבע, הספיטול, סורוקה, 80% מאלה שאתה מטפל בהם, שונאי השם ושונאי עם ישראל. שונאי עם ישראל. אני פעם אחת אמרו לי, יש פה איזה כדורגלן, השחקן הפועל באר שבע, חלוץ האגדי, רפי אליהו, מסכן, נסע לשחק כדורגל בשבת. אתם יודעים, זה בדם, מי שאוהב כדורגל, אפילו כבר הבן אדם עוד מעט בן 60, עוד הולך לשחק כדורגל. מתי? ימי שבת. הניע את האוטו בשבת, מסכן. חלל שבת, מה זה? סקילה. נסע לשחק כדורגל, בא איזה מכונית במהירות, טיל. בום! פגע לו בצד של הנהג. ניתק לו את המוח מהגוף. הכניס אותו לקומה, אמרו לי, מסכן, הבן שלו ואשתו, אמרו, אתה יכול לבוא לבקר אותו בבית חולים? איך עכשיו אתה הולך לבקר בן אדם שהוא בקומה? דרך אגב, שאתה הולך לבקר בן אדם שבקומה, עולה לך על ביקור חולים או לא? הרי כתוב שביקור חולים צריך לפייס את החולה ולהתפלל עליו וכל זה. עכשיו, כשאתה בא לשם, אתה לא יכול לפייס אותו. הוא שוכב שם פגוע. הוא לא יודע מי בא, מי לא בא, איך אפשר לפייס אדם שהוא בקומה? עולה לך ביקור חולים או לא? בדיעבד עולה, אבל יש פה דבר גדול. אף על פי כן כדאי להגיע, גם אם אדם בתרדמת. לפעמים אומרים לבן אדם, לך תבקר את דוד שלך בבית חולים, מה יש לי לבקר? מה, הוא ידע שבאתי? מה, אני אבוא סתם, מסתכל עליו ככה עם המכונות וילך? מה שייך? בן אדם מסכן בבית חולים, מדוקה, שבור, צריך להיות שם חודש, מצווה לבוא לבקר אותו כל יום. לא רק להביא לו שוקולדים, גם להתפלל עליו, לנחם אותו, אל תדאג, אתה תצא מפה חזק, מביאים לו קצת ספרים, משהו קצת, אז אולי יראה איזה תורה ומדע, תכלית החיים, כן, משהו. תעורר תכלית, אבל אחד שהוא ככה במכשירים, מה מועיל לבקר אותו? אז למה משתלם מאוד ללכת לאחד כזה לבקר אותו? כי כתוב מי שבמיטת חוליו השכינה מעליו. לכן אסור לשבת, צריך לעמוד. כשאתה בא לבקר את החולה, צריך לעמוד. כי הקדוש ברוך הוא מעל ראשו שם. הקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולים. אז אם הקדוש ברוך הוא שם, אתה לא רוצה להיכנס לחדר שהשכינה שם? אז אתה זוכר שאנחנו לבקר בבאר שבע את הכדורגלן הזה, מסכן בקומה? מעניין אם הוא עוד חי, אני לא יודע, זה כבר עבר כמה שנים עבר, מהשנתיים? הוא עדיין מונשם עד היום?
בקיצור, שחקן העבר מפורסם הוא היה, היה לו תאונה והוא במצב נורא, ככה, כמו מת, שוכב בבית חולים. למה נזכרתי בו עכשיו? כי כשנכנסתי לבית חולים, ראיתי שם אולי 1,000 איש, כולם היו ערבים. כולם, חמולות של בדואים, 30, 20, 10 פה, כולם ערבים בבית חולים, גם הרופאים. אתה מרגיש שאתה באת לעזה, באר שבע. כולם ערבים. אז עשיתי, אני בגלל זה, הבת שלי, אמרו לה, יש לך ציונים מאוד גבוהים, את תהיה משהו גדול, תלכי להיות רופאה, תהיה איזה מנתחת, קרדיולוגית, משהו. אמרה לי, אני רוצה להיות רופאה. אמרתי לה, בשום פנים ואופן לא. אין מקצוע יותר בזוי מזה מלהיות רופא. עדיף צחצח נעליים. מה? הגזמת? מה אתה אומר? אמרתי לה, בואי נעשה חשבון. את תלכי, נשלם 200,000 דולר למדיקל סקול. זה לא ישראל שם. שם הכל זה הון. כמובן, אתה לוקח הלוואות, משלם ב-20 שנה, אבל בסדר. ותהי דוקטורית. נו, מה יצא לנו מזה? בוא נחשוב. 80% מהפציינטים שלך יהיו או נאצים, שונא ישראל, כל מיני גזענים למיניהם, שונא יהודים, מלא הומואים, מלא ערבים, מלא עודים, עובדי עבודה זרה, מלא פקיסטנים, על כל 100 חולים שיבואו לך, אחד יהיה צדיק שומר שבת, אחד מ-100. אחד שווה להציל אותו, 99 צריך להתפלל שיסתלקו מהעולם. רשעים, בעבוד רשעים רינה. רשע שהוא ישן טוב, לא טוב לעולם, חז"ל אומרים. שישן כל החיים שלו. אני, יש לי כאלה שמעשנים כבדים. אומרים לי, אני לא יכול לשמור שבת. אני רוצה, אבל אני לא יכול. מיד אני שואל אותם, בכיפור אתה גם מעשן? לא, חס וחלילה, כיפור, מה, אני גוי? טיפש, לעשן בשבת הרבה יותר גרוע מלעשן בכיפור. שבת זה אותי ביני ובינו, ביניכם, אותי ביני וביניהם. אני אומר לו, שבת זה הרבה יותר חמור. אבל אתה רואה שאתה מסוגל בכיפור לא לעשן? אז גם בשבת אתה יכול. לא, זה כבד, מה, כל שבוע, כיפור זה פעם בשנה. אז מה אני אומר להם? תישן כל השבת. קח כדורי שינה. תראה, יום שישי בלילה תישאר עד הכי מאוחר שאתה יכול. נגיד, באת לבית כנסת וכו', עשית סעודה אחרי זה, אתה כבר מת לסיגריה, קח איזה 3 כדורי שינה, שתי אותם במכה, תוך 10 דקות, תלך לעולם שכולו טוב ונעים. מתי תתעורר? מוצאי שבת. אומר לי, מה, זה תופס? תופס ועוד איך תופס? איך זה תופס? אמרתי לו, קודם כל לא חיללת, לא נגעת באש, לא נגעת בחשמל, לא הדלקת את הטלוויזיה המטופשת שלך, לא קראת עיתונים חילוניים של כפירה ולשון הרע וליצנות. אז מה לא עשית? לא עשית קידוש, לא התפללת. חבל. אז זה לא שבת כזו ברמה, כן, אבל לפחות לא חיללת. ניצלת מהמות יומת וניצלת מהכרת. אז 99% מהעבירה של חילול שבת מיד ירד לך. לא רציתי להגיד לו, עדיף שתישן כל השנה. אבל עכשיו, לפחות בשבת תישן. ותתפלו, יש אנשים לקחו את העצה שלי. אומרים, וואלה, בזכותך אני יושן כל השבת. אני אומר, טוב לך, טוב לעולם. פחות חילולי שבת. אבל צדיקים, חז"ל אומרים, כשהם ישנים, רע להם ורע לעולם. למה? כשהוא ער, קורים דברים טובים. דרך אגב, היום כבר זה לא תופס. מי יודע למה? בוא נראה מי פיקח פה. המאמר הזה לא תופס היום. כי צדיק יכול לפרסם משהו באינטרנט ועובד 24. חזק, גאון הבחור. היום אתה יכול לישון ולנחור, ובזמן שאתה נוחר, אתה מפיץ תורה בכל העולם. איך ייתכן? וידאו של חסמים בכל פינה, יוטיובים, פייסבוקים. אנחנו עכשיו עשינו סרט, לפני חודשיים יצא הסרט על שבת בעברית. סרט שלי, שעה, הרבה מהקטעים בסרט זה מפה, עם הפרוכת הזאת מאחורה.
פה נתתי פה דרשה, אחד הבלתי נשכחות, העולם היה מפוצץ, אנשים עמדו שם בחוץ, בחצר, לא היה פה מקום לזוז. 3 שעות דרשה על שבת, מלא אנשים שבאו לכאן חללי שבת, אותו לילה יצאו שומרי שבת. היה פה עדי לאון, עוד כמה אנשים מפורסמים, יצאו מפה שומרי שבת. מהדרשה הזאת לקחנו כמה מהקטעים, עשינו סרט על שבת קטלני. תוך חודש, כמה צפיות היה לו? 10 תוך חודש, מה אתם אומרים? בפייסבוק לבד, בלי כל שאר המקומות. כמה צפיות היה לסרט הזה בחודש? אתם יכולים להיכנס, לראות את זה בעצמכם, זה מראה לך כמה views. כמה צפיות בחודש? 450,000 צפיות. 450,000 שעות של תורה, ומלא מלא אלפים שיתחילו לשמוע עכשיו שבת בזכות הסרט הזה. 2 בחורים צעירים בשנות ה-20 לחייהם החליטו לתפוס יוזמה, לערוך את הסרט, שילמו לקדם את הסרט, אתה יודע, בלי לקדם הם לא נותנים לך, שיהיה לך צפיות, קונקים אותך, רוצים כסף. שילמו להם, אני חושב, כמדומני, בין 10,000 ל-20,000 שקלים. תגיד 4,000-5,000 דולר. ב-5,000 דולר, הם עשו אלפים של שומרי שבת. תחשוב איזה כיף. עכשיו אני אמרתי לאחד מהם, תראה אתה ישן, והחשבון שלך בשמיים כל שנייה מתמלא. עוד אחד רע, ועוד אחד רע, ועוד אחד רע. וכל שעה לימוד תורה זה 60,000 מצוות. וכתוב גדול המעשה יותר מן העושה. מי שגורם לאחרים ללמוד, שכרו יותר גדול מהם. אמת שלהם יקבלו, אבל אתה שהדלקת אותם, מרוויח עליהם. מה שנקרא בארץ, גוזר עליהם קופון. ובזמן שאתה ישן, אתה ממשיך לעשות מצוות. איפה היה כזה דבר? בזמן חז"ל לא היה כזה דבר. בזמן שהיית ישן, אין לך זכויות. בזמן שאתה ער, אתה עובד, עושה מצוות. אבל היום השם נתן לנו מתנה, אתה יכול לישון והתורה שלך ממשיכה בכל העולם. וגם אלה שבגמרא מוזכרים, התנאים, המוראים, הם כבר 2,000 שנה בעולם האמת, והם ממשיכים לאגור זכויות כל יום. הרמב״ם, שולחן ערוך, רבי יוסף קארו כתב את השולחן ערוך לפני 500 שנה. זה היה אחד הספרים הראשונים שהודפסו, גם בקרב הגויים, אז רק התחיל הדפוס. לא היה דפוס של היום, אתה בשנייה מוציא ספר שלם. כל הדף גמור. זה לא היה ככה. אתם יודעים איך היו עושים דפוס? הטבעה. היו אותיות מברזל. מסדרים את האותיות בשורות, ככה, נגיד, א', ו', וככה מסדרים את הכל, עושים רווח, ומורידים את הידית. וזה תובע את הדף. ועכשיו מרימים, מורידים את כל האותיות, עוברים לדף הבא, מסדרים את כל ה... זה כבר יותר זמן מלכתוב. אבל מה? זה לפחות יוצא יפה. אותיות יפות, נשארות. ככה התחיל הדפוס. שולחן ערוך זה אחד הספרים הראשונים שהתפיס, בכלל התפיס איזה נוצרי. הוא היה בעל בית דפוס. אבל רבי יוסף קארו לקח לו שנים לכתוב את השולחן ערוך. זה לא היה כמו היום, יש לך הכל ואתה מוצא את זה במחשב, המחשב סורק לך. הוא היה צריך ללכת לבית של איזה עשיר, לקרוא שם בספרים, לבוא ולסכם, עבודת פרך. לא לשכוח, לא היה עת אפילו. היו צריכים לכתוב עם נוצה, לטבול אותה באור, לא היה חשמל. בלילות עם מנורה עששית, מנפט, כדי לראות. בקושי אתה רואה מה אתה כותב. זה עבודת פרך היה. ורבי יוסף קארו כותב שהיה לו חלום למות על קידוש השם כמו הרב מולכו. איך השם שלו היה? יוסף מולכו? רבי יוסף מולכו, אני חושב שלמה מולכו, יוסף מולכו, לא זוכר את השם הפרטי, אבל הוא היה מפורסם. הוא מת על ידי הנוצרים הארורים באינקוויזיציה שלקחו יהודים ועינו אותם פה, מי שלא הסכים להתנצר. והוא הרבי יוסף מולכו הזה, המשפחה שלו כבר התנצרה כלפי חוץ, והוא מרד. לא מוכן להיות נוצרי. אמרו לו, תשמע, אתם משפחה של אצולה, אל תתחיל איתנו. הכנסייה הנוצרית שלטה.
אל תתחיל איתנו, אנחנו לא רוצים להוציא אותך להורג בעינויים כמו שאנחנו עשינו ליהודים אחרים, כיוון שאנחנו רוחשים כבוד למשפחה שלך. אבל אם אתה תתגרה בנו יותר מדי, נוציא אותך להורג. והוא דווקא התגרה בהם, כדי שיוציאו אותו להורג בעינויים בפומבי, שזה נקרא למות על קידוש השם. רק זה נקרא למות על קידוש השם. לא, לא. גם אם לא היה קהל, אבל יצא הדבר שיהודי מסר את חייו כדי לא להשתחוות לפסל או לקבל על עצמו דת אחרת, והרגו אותו בגלל זה, זה נקרא למות על קידוש השם. כתוב שבעולם האמת אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. מגיע למדרגה הכי גבוהה. למה? לא מדובר על כל אחד שהרג אותו גוי. יש טעות מאוד נפוצה היום בעולם. כל אחד שהרג אותו איזה ערבי, אומרים מת על קידוש השם. הוא ליד המלאכים בשמיים. מה פתאום? זה היה הומו, מחלל שבת, שונא את השם, מדבר 20 שנה באינטרנט נגד הדת, בא איזה ערבי, פיצץ אותו. שם פצצה בדיזינגוף בתל אביב, ביום שבת, בזמן שהוא מעשן ומחלל שבת ושותה בירות, עם הבעל שלו, פיצץ אותו איזה ערבי, אומרים וואו, קדוש, הגיע עכשיו למדרגות של הרמב״ם בעולם האמת. מה בלבולי מוח האלה? עוד לא התחיל העונש שלו אפילו. הדבר היחיד שאחד כזה מועיל לו שהרג אותו גוי, כתוב במסכת סנהדרין עמוד ממזיין, בתחתית שם של הדף, כתוב מי שמת מיתה משונה, הוולך הפרה. זהו. זה המקור היחיד. אין מקור אחר. זה המקור הכי קרוב. שמי שמת מוות כזה, אז שמת מוות משונה, אבלך פרה. אתם מבינים מה זה אבלך פרה? יש לו במוות הזה סוג של כפרה. למה? הוא לא מת כדרך הטבע. זקן, חולה, לקח לו איזה שנתיים להתכונן, לעשות תשובה. הוא לא מת בדרך הטבע. יש דרך למות בדרך הטבע. מעל גיל 70 והלאה, זה דרך הטבע. הגעת לזקנה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. זאת אומרת, הגעת לגיל זקנה, סביר שתמות. ברגע שנפטרת, זה דרך העולם. או אדם שקיבל מחלה, כמו שהתחלתי להגיד לכם, שאלו את הרב אלישיב, למה פשטה המגפה הזאת של הסרטן בכל העולם? הרי לא היה, לפני 100 שנה אף אחד לא מת מסרטן. איך פתאום אין בית שאין בו מת? מתים פה, זה מספר אחד בעולם, זה סרטן. עבר את ההתקפי לב, עבר את הכל. זה לא יאומן. אז אמר הרב אלישיב, כתוב בגמרא, מי שמבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. כשאתה רואה שפושטת מחלה בעם ישראל, שאין לה רפואה, התורה אמרה לך מה הסיבה. כל המחלות הקשות יש להם רפואה, אפילו למחלות לב, לצנתורים, התקפי לב, ניתוח לב פתוח, כל מיני תרופות מדללי דם, יש רפואה. אפשר להציל חיים של אנשים שסובלים מהלב. נגד סרטן אין מה לעשות. זה כבר נס, צריך נס משמיים. לא מצאו תרופה למחלה הזאת עד היום. הרבה מחלות יש להם תרופה, למשל סכרת. נותנים לך את שני כדורים האלה ביום, מטפונין, לא יודע איך קוראים לזה, זה מוריד את הסוכר. מציל אותך מזה שלא יקרטו לך את הרגליים ושלא תהיה עיוור. אומרים לך, תפסיק לאכול כל היום שוקולדים ופירות וסוכרים, תסתדר, יש תרופה. תחיה חיים סבירים. אבל סרטן אין לך מה לעשות, זה מתפשט, אתה לא שולט בזה. לא תאכל, לא תשתה, לא תעשה כלום, עדיין זה מתפשט. אז רואים שאין למחלה הזאת תרופה. שאלו את הרב אלישיב גדול הדור, ככה גם נזכרתי לספר עליו את הסיפור. אז הוא אמר, זה בעבור, בעוון זה שמבזים את התורה ותלמידי חכמים. ומי שמבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. כיוון שפשט פה לעשות בדיחות על רבנים גדולים, תיאטרון בובות, מבזי אותם כל מיני תוכניות בטלוויזיה של הכופרים ושמאלנים, והספרים שלהם נמאסו, והעם כבר שונא את הדת, והם עושים בדיחות מרבנים וכו'.
כיוון שזה ככה, פשט פה שמאות אלפים מתים פה בסרטן מאז קום המדינה ועד היום. אז מאות אלפים כבר מתו. כל שנה מתים אלפים רבים מהמחלה הזאת. עם שרקוניה בדברו. גם העולם מבזה את החכמים. מה? פעם, אתה יודע, בעולם, בארצות הברית, בשנות ה-70, אתה יודע שהיה בנים לחוד ובנות לחוד בפאבליק סקול, בית ספר חילוני, היה בנים לחוד, בנות לחוד. פעם באמריקה, שהיה בא חכם, היו משתחווים לו. אתה יודע, אצל החלבים, הסורים, החלבים, יש ביניהם, ברוך השם, הרבה צדיקים, הרבה דתיים, הרבה ישיבות. ברוך השם, שם יחסית המסורת נשמרה. אבל גם ביניהם יש כאלה מחללי שבת ומודרניים, אנשים שנהיו מיליארדרים. קח את החלבי הכי רחוק מהדת. תגיד לו, הבן אדם שווה מיליארד דולר. תגיד לו, מגיע חכם מארץ הקודש לברוקלין. אתה מוכן להסיע אותו? מיליארדר, מטוס פרטי יש לו. אתה מוכן להסיע את החכם, מחלל שבת, אולי גם חלילה נשוי לגויה גם. תגיד לו, אתה מוכן להיות צמוד 48 שעות לחכם? וואו, איזה כבוד. איך שמגיע החכם, יורד מהמטוס, חכם, חכם, תפדל, מביא את הרולס רויס שלו, פותח לו את הדלת, חכם, תפדל, שב, מה אתה צריך? לא, משרת אותך כמו מלצר. בן אדם במפעל שלו, משתחווים לו, שהוא נותן נאום, 1,000 עובדים יושבים, מיסטר זה, מיסטר זה, שום אף אחד לא זז. אבל אתה מביא לו חכם, בכלל לא דתי. החכם בשבילו זה הקדוש ברוך הוא. ככה גידלו אותם, כבוד התורה. תפדל, תפדל, פותח את הבית. אומרים, אתה מוכן שהחכם ישן אצלך בבית? או, איזה כבוד, שיבוא, נותן לך כבוד של מלך. למה? אין שם מישהו שיבזה את החכמים, נדיר ביותר, אבל היום זה כבר דור חדש, זהו. דור אשר לא ידע את כבוד התורה, גודלים כבר ילדים חדשים, זה כבר זהו. גם שם עוד דור לא יישאר הכבוד הזה. אתם יודעים, שאלו את גדולי אשכנז, למה היה לנו שואה ואצל הספרדים לא היה? אז הם אמרו, יש לזה סיבות. אחד, הספרדים כיבדו את החכמים ואת הבית כנסת. לא דיברו בתפילות, כיבדו את בתי הכנסת. אצל הספרדים לא היה כזה דבר לבזות חכמים. לא היה תנועת ההשכלה. מי יעז להיות רפורמי אצל הספרדים? איפה נשמע ספרדי רפורמי או קונסרבטיבי שמסלף את התורה וממציא תורה חדשה? אצלנו פה תנועת ההשכלה גמרה עלינו. שהתחילה לפני 220 שנה, 150 שנה, 80% מהאשכנזים באירופה נהיו כופרים, שונאי דת, כולם מלומדים, אנשי אוניברסיטאות. כמה שאדם יותר מלומד באוניברסיטה, סביר מאוד שהוא יהפך לכופר גדול. האקדמיה גמרה את הדת. למשל, איזה מדינה מעולם לא היה בה מחלל שבת אחד, עד היום הזה? תימן. 2500 שנה גרו שם יהודים, עד עכשיו נשארו כמה בודדים. מעולם לא היה אחד מהם מחלל שבת, שלא לדבר על אפיקורס וכופר ושונא דת, זה בכלל אין על מה לדבר. מעולם מרוקו היה ים של מחללי שבת וים של שונאי תורה. אתה יודע למה? גם בעיראק וגם בפרס. איך זה יכול להיות? פשוט מאוד, הציונים, שהיום אתה חוגג את חגם, לא אתה, אבל יש הרבה נאיבים פה, שחוגגים את יום העצבנות, ומניפים דגלים, כאילו שיש במה להתגאות. במה אתה מתגאה? עקרו את התורה, רמסו את התורה, רמסו את הישיבות, שונאים פה את השם, מגדלים את הילדים שלך להיות סוטים, ואתה חוגג? איזה עצמאות יש פה? מי אתה עובד, טיפש? איזה עצמאות? אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. מי שלא קשור לתורה, לעולם לא יהיה בן חורין. יש לו ערבי, ויש לו שמאלני, ויש לו תהו ותהו. הוא תמיד משעובד למישהו. היחידים שהם בני תורה, היחידים שהם בני חורין, הם אלה שעסוקים בתורה.
אלה שהם בתוך עולם התורה, רק הם לא משורבנים לאף אחד. הם דבוקים בקדוש ברוך הוא ברמה גבוהה מאוד, לא מפחדים מאף אחד, לא עושים חשבון לאף אחד, לא מעניין אותם אף אחד. הרב חיים קניבסקי אמרו לו, איזה ברכה מברכים אבל האבוקדו. הוא אמר, מה זה אבוקדו? הוא צריך להסביר לו, זה איך הוא גודל, והוא לא ידע מה זה אבוקדו. פשוט מאוד, הוא רק יודע מה שכתוב בשס. הוא לא ידע איפה זה בית שמש. יש סרטון ביוטיוב, שאומרים לו איזה מישהו מבית שמש וזה, הוא שואל, איפה זה בית שמש? באמריקה? כי בית שמש לא מוזכרת בשס. חדשות הוא לא רואה, עיתונים של חילונים הוא לא קורא. אז הוא לא ידע איפה זה בית שמש. שואל, בתמימות הוא שואל איפה זה בית שמש, באמריקה? לא ידע. הרב עובדיה דיבר עשרות, אם לא מאות פעמים בישיבת אור החיים, כל יום חמישי, ואף פעם הוא לא ידע את הדרך למקום של הדרשה. מהאוטו לדרשה זה הולך מסלול, ימינה, שמאלה, אתה מגיע לאולם. הוא לא פה בכלל. הראש שלו בעולם אחר. רק תורה בתוך הראש. הרב עובדיה זה ידוע מעשה שהיה לו איזה ניתוח שצריכים לעשות לו חור בבטן, לפתוח לו את הבטן עם סכין ולחדור פנימה, ניתוח כירורגי. הוא שאל את המנתח כמה זמן נהיה הרדמה, אומר לו 4 שעות, 4 שעות תישן. אומר לו, וכמה זמן הניתוח לוקח? אומר לו, מקסימום שעתיים. אומר, אז אני אצטרך לישון עוד שעתיים מעל הניתוח? חבל, זה ביטול תורה. הוא תמיד חישב כל דקה של תורה. כמה זה שעתיים שינה? 120 אלף מצוות של תורה. שעה תורה, חפץ חיים עשה חשבון, 60 אלף מצוות. הנה עכשיו, השעה הזאת, מה שהתחלתי לדבר, כבר הרווחתם מעל 60 אלף מצוות. בדוק! לא סיפורים, לא גוזמאות ולא אגדות באלף. בדוק 1,000,000,000%. כל עוד תורה שאתה שומע או מדבר, זה נחשב לך מצווה בפני עצמה. כל טבע, כמו להניח תפילין. איך אתה מניח תפילין, איך אתה מתרגש, וואו, תפילין של יד, תפילין של ראש, 2 מצוות ביום. עכשיו אתה ישבת שעה בשיעור, 60,000 פעם להניח תפילין. לא הגזמות, רבותיי, תראו מה זה, דוד המלך אמר, הוא מלך של העולם, לא של ישראל, של העולם. כולם העריצו את דוד המלך. מלכים מכל הארץ, מכל העולם, שנבנה בית המקדש, באו לראות את בית המקדש, דוד ושלמה. אומר דוד המלך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. זה לא עכשיו סיפורים. עכשיו איך אנחנו יודעים שזה אמת? יש לו ארמונות, 18 נשים, יפהפיות, הוא מצביא דגול, רמטכ"ל שלא היה דוגמתו, פייטר, גאון, דוקטור גדול. דוד המלך היה עושה ניתוחים לחיילים שלו, עושה להם חתכים בכפות הרגל, מבטל את מערכת העצבים. יש מישהו בעולם שיודע לעשות את זה? אין כזה רופא היום. זאת אומרת שהחייל רץ במלחמה, אחרי כמה שעות, הרגליים שלו, הנעליים שלו בלויות. זה לא כמו הנעליים האלה שמביאים לך פה בצהל. בעוד 50 שנה הנעל עוד חדשה. איזה עובי של אור, 3 קילו כל נעל. אז היו עושים עם שרוחים, צוליה מאור, אחרי כמה ימים הלכה הנעל. מה יהיה עכשיו? אתה במלחמה. אני בשביטה. למה? תביאו לי נעליים מתל אביב ללבנון. מה נעליים עכשיו? צריכים להילחם, פיקוח נפש. אז מה היו עושים? חוקקים להם חתכים ברגליים, במקומות מסוימים, והחייל לא מרגיש כלום. הרגל פצועה, מדמם, הכל טוב ויפה, אבל לא מרגיש, לא קוצים, לא אש, לא אבנים, כלום. או שהיו עושים בזמן דוד המלך ניתוחים להוצאת הטחול. אין אף רופא בעולם שיודע היום לעשות ניתוח להוצאת טחול. אף אחד. ומה זה להוציא טחול? זה נקרא באנגלית ספלינט. אין אף רופא בעולם, מגדולי הרופאים, אף אחד לא היום לא יעיז לעשות ניתוח להוצאת טחול. מה עכשיו צריכים להוציא את הטחול? אם אתה מוציא לבן אדם את הטחול, כמובן שלכל איבר בגוף יש תכלית, אי אפשר סתם להוציא איברים. אפילו תוספתן שלא מבינים כל כך מה יש, מה צריכים את זה. אם השם ברא את זה בגוף, אתה לא מבין שזה דבר חשוב? ודאי שזה חשוב. זה שאתה לא מבין מה זה עושה, זה לא אומר שזה לא חשוב. אז תשמעו דבר מדהים.
כשמוציאים לבן אדם תתחול, כוח הסיבולת שלו הוא בלתי מוגבל, הוא יכול לרוץ שעות, הוא לא נחנק, לא מתנשף, הוא נושם, אין לו בעיה, הוא רץ ורץ ורץ, הוא לא מתעייף. במלחמה זה קריטי. אתה לא רוצה חיילים ככה, טעבנים, מוכבל המילואים, הקרש לא מלאה בבירות, בסטייקים של יום העצבנות. עכשיו קוראים לו למלחמה, מה עכשיו בראש שלו לרוץ, אם ככה, אם הקרש שלו רץ ככה בגיל 50. בואי נה, תשחררו אותי, אני כבר סבא. מה, פה גיל מילואים עד גיל, לא יודע איזה גיל, 50, עד איזה גיל? 45. אני השם ריחם עליי, לא עשיתי יום אחד מילואים. שלוש שנים צבא הייתי בחיל האוויר, חבר שלי פה היינו ביחד בבסיס, דודי. שנינו היינו טמבלים, לא יודעים תורה, לא יודעים כלום, גדלנו שם, עבדים של חיל האוויר, כל היום טילים, פצצות, אני הייתי חמש, הוא היה ממסניק. שנינו היינו באותו דתג, מתחת לאדמה, עובדים מצאת החמה עד צאת הנשמה. פשוטו כמשמעו. עבודת פרך, יום ולילה. ורעש של מטוסים, אוזניות, ו... היינו בארבע בבוקר כבר במסעית, מביאים אותנו לדתק, מטוסי F-16, לפעמים עד 8-9 בערב עובדים. תרגילים, אמצע הלילה, פתאום סירנות, מורידים אותך, מעלים אותך, אין לך חיים שם. שם היינו, ברוך השם, השם אותי, אני ביום שהשתחררתי, היה שם אווירם, איזה שם. דתן ואבירם, ההורים שלו קראו לבן שלהם אבירם. לא ידעו מי זה אבירם בתורה, הם היו יודעים מי זה, זה כמו אלה שקוראים לילד שלהם נמרוד, או הרצל. יש פה כמה שמות, דין, הרצל, נמרוד, אבירם, שם יצילנו איזה הורים שוטים. זה כמו שעכשיו יקרא לבן שלו אחד אדולף, או רודולף. שמות של נאצים. בקיצור, ההוא קראו לו אבירם, זוכר אותו את אבירם, רב סרן אבירם, שנתן לי את הפנקס חוגר, אמר לי, מזרחי, להתראות בעוד 3 חודשים. אמרתי לו, תסתכל עליי טוב, אותי לעולם לא תראה פה. היה לי, כן, כן, זה, שמעתי את זה כבר מאות פעמים. אמרתי לו, לא, לא, אותי צלם טוב, כי אותי לא תראה לעולם. אחרי 3 חודשים כבר הייתי באמריקה, איך שיום השתחררתי, אחרי יום כמה ימים כבר הייתי בניו יורק. אבא שלי עליו השלום אומר, בואי נה, יש איזה קצין, הוא אובססיבי עליך. כל שבוע הוא מטלפן, נו, איפה יוסף מזרחי, חזר מאמריקה? לא, לא, עזוב, רד ממנו. לא, מה זה פה, כולם פה במילואים, רק הוא באמריקה? וואלה, שנים, הבן אדם מתקשר, שנים. אבא שלי אומר, מה זה מטורף? מהגאווה שלו, שאני אמרתי לו, אותי לא תראה פה. וכל מי שאמר לו, אותי לא תראה פה, בא כמו טטלה. עם הזנב בין הרגליים, קראו לו למילואים, הגיע. רק מזרחי קיים, לא הגיע. שנים הוא לא עזב אותי. ואני בניו יורק, והוא מתקשר כל שבוע, נו, חזר? היום יש להם מחשב, הם רואים בשנייה מי חזר מי לא, אז היה מסובך. בקיצור, השם הציל אותי, לא הייתי צריך לבוא למילואים פעם אחת. נסעתי וזהו, 3 שנים הספיק לי פה. אבל אנשים פה, עבדים ש... ראית אותו? תספר, בוא נשמע. הוא עוד חי? הוא לא שאל אותך איפה מזרחי? כן, הוא כבר יפרש מצהל. בקיצור, הבן אדם, אחד הטייסים שהיה איתנו נהיה מפקד חיל האוויר, אתה יודע? כן. אחד, דרך אגב, אני יכול לספר לכם, הנה הוא יעיד, רוב הטייסים לא מתייחסים אלינו בכלל. היינו קושרים אותם, דואגים להם, טפלים בהם, בודקים שיהיה להם בטיחות, שלא יקרה להם משהו. היו באים, לא אומרים לנו שלום. פה ושם היה איזה אחד ענב שהיה אומר שלום, יעני סחבק, תביא סיגריה וזה, מה שלומכם. רובם
מהגאווה הסרוחה שלהם, אתה יודע, פה הטייסים גידלו אותם כאילו אתה איזה אלוה, מסתובב ככה עם הכנפי טיסה, כנפי טייס, ומה, זה חמש, זה ממסניק, מה אני אגיד לו שלום? מדינה טיפשית כזאת. כל הצבא הזאת בנוי על השפלת החייל החדש. איך שאתה מגיע לטירונות, מתחילים להשפיל אותך, מבזים אותך, עושים לך תגלחת בראש, עושים לך ככה עם הקלף על הזקן, מה זה פה? בודקים לך את הנשק, אני רואה פה פילים, מזרחי, פילים! יאללה, צריך לשמן את הנשק, פילים! איזה תרבות טיפשית. עכשיו מישהו קודם בדרגה, עושים לו, איך קוראים לזה? זובור, לא יודע מה. לנו היה שם אחר, איך קראו לזה, אתה זוכר? היה חבית שבוע ימים, כולם זורקים בפנים ביצים, שמנים, לא רוצה להגיד מה עוד, וחכים ליום שזה יקבל את הקידום בדרגה, ואז באים שופכים לו את כל הצועה הזאת על הראש. איזה תרבות, אנשים בלי תורה. כל הצבא הזה מבוסס על השפלת החייל. מהרגע שהוא מצטרף לצבא, אתה לא רכוש של עצמך, אתה רכוש של הצבא, שהצבא שולט בך, מה זה זה? ככה, זה צבא השם. אצל דוד המלך היה כאלה דברים. אצל שלמה המלך ביזו את החיילים. בזמן יהושע בן נון ביזו את החיילים. כולם היו צדיקים, כולם היו בני תורה. בקיצור, אז דוד המלך היה עושה ניתוחים להוצאת התחול. וגם בזמן חז"ל כתוב שהבן של רבי שמעון בר יוחאי היה שמן מאוד, רבי אלעזר, קבור שם במירון. עכשיו מתכוננים להילולה. אתם יודעים, עכשיו מי שירצה ללכת להילולה צריך לשלם כרטיס. כבר אין יותר חצי מיליון וזה, זהו, כבר למדו לקח מהאסון הנוראי שהיה. דרך אגב, אני, שהיה אסון שנה שעברה, באותו לילה הייתי פה בארץ, ואמרו לי, אתה מוכן לבוא הלילה לדבר בישיבת מקדש מלך לאמריקאים? הבן שלי שם, אחד הבנים שלי, אמר, אתה מוכן לבוא ללילה, לתת הלילה דרשה בבית של אחד הרבנים? זה 200 מטר מהישיבה. רמת שלמה שם וזה. אמרתי, בטח, יאללה, תבוא. עכשיו, היו אוטובוס שלם של הבחורים, היו צריכים לנסוע למירון באותו לילה. שמרו שאני נמצא בארץ, ואני נותן דרשה אצל הרב בבית, כולם ביטלו את הנסיעה. באתי לדירה, דירה מרווחת בירושלים, מפוצץ בחורים. אף אחד לא נסע למירון. אומרים לי, תראה איך הם אוהבים אותך הבחורים, כולם היה להם כבר טיול לצפון, שמעו שאתה בא הלילה לדבר, כולם ביטלו את הנסיעה. בשביל השיעור של המוסר, של הפצצות. אמרתי בלב שלי אחרי זה, תראה מה זה, מי יודע נגיע לעולם האמת, והקדוש ברוך הוא יראה לי ולהם, שבזכות זה שהיה דרשה באותו לילה, אולי 20 או 30 מהם ניצלו ממוות. סביר להניח שהם היו מתים שם. חשש סביר מאוד. הרבה נמחצו שם למוות מסכנים. תאר לך עכשיו, אחד מהם יהיה איזה רב גדול בישראל, יחזיר בתשובה, יכתוב ספרים, יש שם תלמידי חכמים. נגיע לעולם האמת, יגידו לו, אתה יודע למה נהיית גדול בישראל? בגלל שבאותו לילה, במקום לנסוע למירון, באת לשיעור תורה. שזה פי 100 מיליארד מללכת למירון. אם תלך 100 מיליארד פעמים למירון, לא ישווה לדרשה שעשינו פה הערב. לא תגיע לשכר של זה. למה אנשים נהנים ללכת למירון וכל המקומות האלה? זה happening. happening, טיול, מוזיקה בדרך, קצת מכירים אנשים, פוגשים אנשים, נחמד מאוד, למה לא? אתה ראית פעם גדול בישראל שהולך למירון בל"ג בעומר? הרב עובדיה הלך, הרב בן ציון הלך, הרב אלישיב, הרב קניאסקי, מישהו מהם הלך למירון? ועולם לא. אף אחד מהם לא הלך לקברות צדיקים בכלל, אלא אם כן זה היה כבר על הדרך. אם אני כבר על הדרך ויש פה איזה קבר של צדיק, נכנס להתפלל. לבטל תורה בשביל כזה דבר? לא יודע, אני לא הייתי בגיור של אימא שלו. אומרים שאימא של בנט גיורת רפורמית מסן פרנסיסקו. אני ניסיתי לבדוק את זה, מצאתי שבאמת אמריקאית מסן פרנסיסקו, והיא ובעלה באו מבית כנסת רפורמי בסן פרנסיסקו. קהילה רפורמית. הם חיים. אימא שלו עכשיו, ועשתה רעיון בטלוויזיה לא מזמן. דיברו על הבנט וזה שהוא נהיה ראש ממשלה. והיא אמריקאית.
אז הסיפור מתאים. אומרים שהיא גיורת רפורמית, מקהילה רפורמית בסן פרנסיסקו. מי גייר אותה? לא הייתי שם, לא יודע. אבל סביר מאוד להניח שהוא גוי. דרך אגב, גם אריק שרון היה גוי. זה לא אומר הראש ממשלה הראשון שהיה פה גוי. אריק שרון היה גוי, רפול היה גוי, ובנט סביר להניח שהוא גוי. רפול היה רמטכ"ל, כן, הוא לא היה ראש ממשלה. הוא היה רמטכ"ל הכי טוב שהיה. הוא לא התחנף לישמעאלים, לא פחד מהם, דיבר בגלוי, לא היה פוליטיקלי קורקט. ובסוף הוא בא לנמל אשדוד ומשך אותו איזה גל וטבע. גיבור ישראל, שבאמת היה פייטר רציני מאוד, הוא היה רפול. אחד מהחיילים הכי טובים בהיסטוריה של צה"ל. גם שרון. תראו, אני אגיד לכם, מי הם שלושת החיילים הכי גדולים בתולדות צה"ל? אחד, אריק שרון, גוי. שתיים, רפול, גוי. שלוש, אביגדור קהלני, תימני. כבר ציפיתם לגוי. יש גם תימני, ברוך השם. התחלתי להגיד לכם על התימנים, שבתימן מעולם לא היה מחלל שבת. והסיבה לזה, כי לא היה שם אוניברסיטאות ליהודים. כל מקום שפתחו אוניברסיטאות ויהודים הלכו לשם, הקהילה נהיו כופרים. בתימן לא פתחו אוניברסיטה, לא שיבשו להם את המוח, בגלל זה כולם נשארו שומרי שבת. זאת אומרת, מה האויב הכי גדול של הדת ושל העולם הבא שלך? האקדמיה. אלה שכל כך מתרברבים. ולמי העשירים נותנים את כל הכסף שלהם? הכל לאוניברסיטה. שיבנו עוד איזה מחלקה על שם זה וזה, אופר, משפחת זה, משפחת אריסון. כל פרוטה שהם נתנו למקומות האלה, אין קץ לעונש שהם יקבלו על התרומה הזאת. הם חושבים שעשו מעשה יפה. הם לא יפסיקו לקבל על זה עונש. כי באותה אוניברסיטה כל היום מלמדים שבאת מהקוף, ומלמדים אותך להתחתן עם גבר, ולסנות את הדת, ולהגיד שהתורה זה בלוף, שהרבנים הם פרימיטיביים ואין להם מושג. מה מלמדים באוניברסיטה? אני מדבר עם סטודנטים, אני שומע מה מלמדים שם. הכל הפוך מהשם. משם יצאה תנועת ההשכלה, משה מנדלסון, שם רשעים ירכב, היה רב אורתודוקסי לפני 220 שנה, הלך לאוניברסיטה, הראשון, פרץ גדר. כל הבנים שלו התחתנו עם גויות והתנצרו, תוך 10 שנים. תראו מה זה נפילה, מלהיות אורתודוקסים חרדים, תוך 10 שנים לא נשאר מנו זכר, כולם נהיו נוצרים, הנכדים שלו. ואז כבר כולם קיבלו ביטחון ללכת לאוניברסיטה, 150 שנה עד השואה, 80% מיהדות אירופה נהיו גויים בהתנהגות שלהם, בהנהגות שלהם, מתחתנים עם גויים, שינו את הסידור מירושלים לברלין. אתם מאמינים כזה דבר? הוציאו את ירושלים, שמו ברלין. אמר לי הרב בן פורת, ובזה נסיים, הרב בן פורת, אין יותר מומחה ממנו בעולם החרדי לשואה. אם שואלים אותך, מי המומחה מספר אחד, אין פרט שהוא לא יודע על השואה, מי איזה תאריך, כל החלטה שהם קיבלו, קרא עשרות ספרים בנושא, אם לא מאות. באחד הסמינרים שאלתי אותו, אמרתי, שמעתי איזה וידאו של כבודו, שכל הבתי כנסת שנשרפו בליל הבדולח, 1,300 בתי כנסת, כולם היו רפורמים. אף אחד מהם לא היה בית כנסת כשר, אפילו לא אחד. שאלתי אותו, איך כבודו יודע? זה לא פרט שקל לדעת. מסתכל עליי, מי שמכיר את הרב הגאון הזה, בן פורת, תמים אתה. לא נשארו אורתודוקסים בגרמניה. לא נשארו. כולם היו רפורמים, כולם, תסתכל, 80% נשואים לגויות. כל הבתי כנסת האלה היו באים במכונית, באים, זה מחלל, כולם מחללי שבת היו. הקדוש ברוך הוא שרף 1,300 בתי כנסת, זה לא בית כנסת כזה יפה נחמד, פי 1,000 יותר יפה, ופי 3 או 4 יותר גדול, או פי 5, בתי כנסת מפוארים, עם ציורי אומנות, מיליונים השקיעו בהם, אז, אתם יודעים כמה כסף השקיעו בבתי כנסת האלה, איזה פאר היה לזה, כמו הכנסיות, ראיתם את הכנסיות של הנוצרים? שנים בנו את זה וציירו, הכל ברגע נשרף ביום אחד.
אין לשקר אחיזה. שקר עומד על רגל אחת, שין על רגל אחת, קוף על רגל אחת, רש על רגל אחת. אמת עומדת על שני רגליים, א' יש לה שתי רגליים, מ' יש לה שתי רגליים, ת' יש לה שני רגליים. השקר זה שלוש אותיות רצופות, בסדר מבולבל, להראות לך שהשקר זה זמני ויש בו הרבה בלבול והוא חולף מן העולם. אבל האמת, א' זה האות הראשונה, מ' זה האות האמצעית, ת' זה האות האחרונה. ללמד אותך שהאמת היא מוצקה, היא עומדת על שתי רגליים, היא מתחילת העולם ועד סופו, אותה אמת. גם יש לי דרשה שלמה על סודות באותיות הקודש. רק מזה אתה חוזר בתשובה, אתה רואה את הסודות בלשון הקודש, לא נשאר לך ספק שזה לא שפה של בני אדם, אלא שפה אלוקית. ולכן אנחנו נאלצים עכשיו לסיים, יש לי את הדרשה האחרונה בתל אביב, היה נעים מאוד לבלות בחברתכם, גם לכם, ברוך השם, בעזרת השם. אני רק אומר, אנחנו צריכים מהיום הזה להפיק כמה שיותר מוסר, לא ליפול בשקר. זה לא מעניין אותנו החגיגות האלה, מעניין אותנו, אנחנו רוצים שהמדינה הזאת תהיה מדינה של יהודים, מדינה של יהדות, מדינה ללא סוטים, מדינה ללא כופרים ואפיקורסים ושונאי תורה, מדינה שלא מוכרת את עצמה לאויבי ישראל, מדינה שלא מתחנפת לכל מיני אויבי ישראל רשעים ונותנת להם פרסים על זה שהם רוצחים בנו. כדי שזה יקרה, אנחנו, השומרי מצוות, חייבים מאוד מאוד להתחזק. כמה שיותר נחזק אחרים, כמה שיותר נפיץ אור של התורה, ככה האור יגרש את החושך הזה שישתלט פה על הארץ. ובעזרת השם, הנבואה הזאת, שישמעאל ישלטו בנו 9 חודשים, עכשיו מסתיימת. הממשלה הזאת היו 9 חודשים, עכשיו בדיוק הם נפלו, זאת אומרת שאנחנו רגע לפני הגאולה. יהי רצון שזה יקרה בקרוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.